ביצירה של closure expression לא חייבים לציין את הטייפ של כל אחד מהפרמטרים. לא חייבים לציין את הטייפ של הערך המוחזר. אפשר להשאיר לקומפיילר שיבין לבד מה אמור להיות הטייפ. למשל בדוגמה הזו, הערך המוחזר של get function הוא reference לאובייקט שמייצג פונקציה עם החתימה הזו. ולכן הקומפיילר יבין מה אמור להיות הטייפ של a ו-b ומה אמור להיות הטייפ של הערך המוזר, גם אם אני לא אציין את הטייפס באופן מסודר. בואו נריץ.